צהריים טובים, יום שלישי, מסכת בבא בתרא, דף קמ"ז. המראה שואלת, מניין למתנת שכיב מרע מן התורה? כל בחור ישיבה יודע שמתנת שכיב מרע היא מדרבנן, שהיא תקנת חכמים. וממילא זה מפתיע שהגמרא מביאה שני מקורות מהמקרא ועוד שני מקורות מדברי קבלה, רק אחר כך מביאה את המקור שזה תקנת חכמים. אז תוספות מיד אומר שוודאי גם הגמרא יודעת שהכוונה היא לא שזה באמת דין דאורייתא. וזו ודאי תקנת חכמים, ואף אחד לא נחלק על זה. כל הגמרא רק עוסקת באסמכתאות. והוכיחו מרב נחמן, הנה רב נחמן שהביא פסוק, בכל אופן, אחר כך הוא אומר שמתנת שכיב מרע מדרבנן. אז בעל כוחך, שוודאי הוא הבין שזה רק אסמכתא בלבד. כך הבין תוספות, שבאמת הגמרא לא התכוונה באמת למה שהיא אמרה. אבל הריטב"א אומר, לא, באמת הגמרא סוברת שמתנת שכיב מרע היא דאורייתא. אם כן, איך נחשבת הסתירה בין רב נחמן לרב נחמן? יכול להיות שיש רב נחמן בשם רבא, ברבו, שהוא רבו, שסובר שזה מהתורה, ויש רב נחמן עצמו, שסובר שזה מדרבנן. גם הראש כותב ככה, מובא בשיטה מקובצת, שמתנת שכיב מרע היא לא מדרבנן, אלא היא מדאורייתא באמת. ומה שדרשו פסוקים מדברי קבלה, הם רוצים לומר שבאמת זה הלכה למשה מסיני, ורק אסמכת מכל מיני פסוקים. יש, בסוף הדף אנחנו עוסקים בשאלה מה ההבדל, רבנו יונה עוסק בשאלה מה ההבדל מכירת שטרות מדרבנן למתנת שכיב מרע. בעל כוחך, שהוא מבין שזה מדרבנן, כיוון שאם היה מבין שזה מהתורה, מהלכה למשה מסיני, אז ברור מה ההבדל. סתם זאת שאלה מעניינת, האם אסמכת, זה דרבנן, אם עוד איזה אסמכת מהפסוק, או שאסמכת נותן איזשהו מעמד מיוחד לדינים של תורה. אז באמת, לדעת הרמב״ם, אסמכת היא סימן בלבד, אין איזה שום משמעות, זה לא מתקף את זה יותר, זה לא נותן איזה מעמד יותר חזק, גורנש. אבל הריטב"א אומר, שאם יש לזה אסמכת מן הפסוק, זה אומר שהקדוש ברוך הוא חושב שראוי לעשות כן. אלא שלא קבעו את זה כחובה, ומסרו את הדבר לחכמים. זהו דבר ברור ואמת. ולא כדברי המפרשים שאסמכתאות, שהוא כדרך סימן שנתנו חכמים. ולא שכוונת התורה לכך. חס וחלילה השתקע הדבר ולא יאמר שזו דעת מינות. אבל התורה העידה בכך, ומסרה חיוב הדבר לקובו לחכמים, אם ירצו. האמת היא שזה ביאור מדהים. מה שאומר הריטב"א, וכך גם כותב המהר"ל בבאר הגולה. שמה שהרמב״ם סובר, שאסמכת זה רק רמז באלמה, זה לא נכון. באמת, זה גם לא מהתורה. אבל זה אומר שרצון התורה הוא כזה. האמת היא שזה מאיר לנו באור יקרות הרבה מאוד הלכות. אני רק אתן דוגמה אחת, עם מסכת מועד קטן, שם אנחנו יודעים שיש ארבע מלאכות בשביעית שאסורות מהתורה. כשקוראים את הירושלמי, רואים שיש עוד עשרות מלאכות. כשקוראים את הבבלי, הגמרא מביאה רשימה ארוכה של כל הדרשות האלה, והיא אומרת על כולם, אסמכת, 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 אסמכת. ואז אתה יוצא מזה טעם קצת חמוץ. פשט הירושלמי, שזה דאורייתא. פשט הבבלי, שלקחו את כל הדרשות של הפסוקים, והפכו אותם לדרבנן, ואז זה נראה, טוב, אז מה, גזרה דרבנן, ורצו להוסיף על זה סתם איזה מליצה? אבל לפי דברי הריטב"א והמהר"ל יוצא, שאסמכת זה לא סתם מליצה. שאסמכת בעצם אומר, תדע לך, הרצון האלוקי הוא שכך יהיה. אבל מכל מיני סיבות, אנחנו לא מסוגלים לכפות את זה, או לא תמיד זה קל לעשות את זה. מוסר את זה הקדוש ברוך הוא לחכמים, שכשהם יבינו וירגישו שהדבר הזה אפשרי, שאז הם יגזרו את זה. ממילא אז זה יגלה שזה רצון השם. אז אומנם דרבנן,
אבל זה רצון השם, ואז במידה רבה זה דאורייתא. שלום, שלום, בצהריים טובים.